Into the safe zone. Así. Ten bo. או, אתה עוד הסתדיר טוב. עוד אחד בא, עוד אחד בא שם. נראה לי ביחד. הוא מסתכל עלינו, הוא מסתכל עלינו מצל אף אסי. אסי, תחזור אותו עוד טיפה. תנה כיוון. בואי, ירדתי למטה. איזה הדשוט הוא קיבל! כן? לך תזדיין! איפה החבר שלך עכשיו? איפה החתיכת? מה, הנה החבר שלו. שם. אסי, צלף מפה, אסי, צלף מפה. ראיתי אותו. ודאון! טוב, אני מתכוון עליו.